האמת בין גברים לנשים? בשיער. הכל בשיער. זה מתחיל מזה שנשים, אתן מתות על שמפו. נכון? אתן מתות, ראיתם פעם במקלחת של בחורה, נכון? יש להם 1000 סוגי שמפו. יש לכם, הן מחזיקות שמפו לכל סוג שיער בעולם, נכון? שמפו לשיער המטולטל, המבולבל, היבש, הפגום. אם יש לך שיער פגום, תגידי, לא רוצה להידבק, נכון? יש לכם שיער. עכשיו, אנחנו הגברים, אנחנו מתים על שמפו. למה? כי עלינו על משהו גאוני, שרק אנחנו יודעים, הבנות הן לא יודעות את זה. תוך כדי שאנחנו חופפים, נכון? תמיד במקלחת, פתאום אנחנו מגלים, הרי אנחנו שעירים מפגרים, נכון? ואתם, גם פה, זה גם פה, קופים, אנחנו קופים. אנחנו מתים על זה. לא צריך סבון. גאוני, לא צריך סבון. אבל נשים מתות על סבון. נכון? יש לכם גם סבון לכל איבר בגוף. נכון? יש לכם סבון לסבון פנים, סבון ידיים, סבון לגוף, ויש סבון אינטימי. אתם יודעים, הבנים לא יודעים מה זה. סבון אינטימי, תקשיבו, סבון אינטימי זה סבון לכוס. עכשיו לא אומרים לך, נכון? הם קונות את זה, נכון? זה בא בחבילות כאלה, זה כזה חבילה קטנה כזה, זה עולה איזה 20-40 שקל, נכון? עכשיו לא כתוב על זה כאילו, לא כתוב על זה כלום, כתוב סבון אינטימי. סודי כזה קטן, רק לך ולה, ואז נוצר מצב, פעם בשנה, אתה אומר, אני גם אשטוף את הפנים, נכון? ואז אתה עושה, לה, מה זה כוס? תכתבו בגדול סבון לפאקינג כוס שנדע, זה לא כוס! ותמיד יש לכם תלונות! ותמיד, תמיד יש לכם תלונות על השיער שלנו, נכון? כאילו תמיד, איך את, כל בחורה שאת שואלת אותה, איך את אוהבת את הגבר שלך? חלק, נכון? חלק, נקי, דודי בלסר. דודי בלסר יכול לצאת לי את הזין, אוקיי? לכם למה? כי כל גבר בעולם שיש לו פה 2 שערות, נכון? יודע את האמת, בחורה, לא משנה כמה עם זה את חת המוח, חלק, ברגע שהוא ראה פה 2 שערות, ישר על הזה. שעה, עכשיו זה בעיה, למה? זה עושה רסטות. נכון? אתה נכנס למיטה יובל בנה, היית יוצא בוב פאקינג מרלי, אי אפשר! ותמיד בנות, תתגלח, זה דוקר, תתגלח. עכשיו כאילו תמיד בנות, עכשיו מה קורה? יש מצב שאתה יוצא עם בחורה, נכון? אתה יושב איתה בבית קפה, אתה שותה איתה איזה קפה, זהו, הכל טוב, הכל נחמד, נכון? אתם יושבים, איזה יופי, כוסית, הכל נחמד, ואז פתאום אחרי זה 3/4 שעה, תמיד יש את הקטע שעולה לה קצת המכנס, ואז אתה מגלה את הדבר הזה, נכון? באת, ישבת, שתית קפה עם כוסית, פתאום אתה ממלא טוטו עם חיים רביבו, נכון? ואז לא נעים לך, אתה עושה לה, תגידי, מה, איך, מה, לא נעים, כאילו, מה, למה, מה? ואז היא אומרת לך, תמיד, כל הבנות בעולם, אותו משפט. אני מגדלת לשעבה. מה, אסנר? מה שעבה? מה שעבה? ואז מה מסתבר, זה נכון, 364 יום בשנה, הן מגדלות ליום שהן הולכות לקוסמטיקאית. אני אומר, תתגלחו, תלכו כל יום, תספרו את העניין, ותוך כדי, דרך אגב, כשאתן מגלחות פה ומסדרות העניינים ברגליים, גם לא נעים להגיד, בנות, אתן חייבות לסדר את הגינה הציבורית. חייבות! כי יש בעיה, תקשיבו, הפעם הראשונה שאנחנו מורידים לכם את התחתונים, זה רגע ענק. יש 3 רגעים גדולים בחיים של כל גבר. יש את הדרשה של הבר מצווה בגיל 13, בבית כנסת, יש את האליפות הראשונה של בית"ר ב-87, נכון, עם אוחנה ומלמיליאן, ויש את הרגע שהוא מוריד לך את התחתונים, וזה רגע ענק, זה רגע ענק, הוא עומד מול זה, אנחנו עומדים, אנחנו מתרגשים, זה כל כך קרוב, הכל מסודר, הכל טוב, הכל יפה, ואז יש את הקטע שאתה מוריד לך את התחתונים, פתאום קופץ לך זה מקצבלן, למי, יש את הכבוד, לא, זה בעיה, תסדרו, באמת, תסדרו, כי זה מבהיל, גם אי אפשר לרדת, אתה רק תראה כמו עמרם מצנע, לא רוצה, תסדרו את העניינים, אפשר לעשות דברים יפים, נגיד חיילות, תעשו מרינס, לא יודע, נגיד ספורטאיות, תעשו כזה של נייקי, just do it, לא יודע, בקאם, לא יודע, תעשו דברים יפים, אפשר לעשות, אפשר סתם, חשבתי על רעיון, אתם לא חייבות, אם בא לכם, נגיד, תעשו חץ לפה, כאילו, נגיד, אתם יודעים, לא, חץ, תגידו, לכיוון הדגדגן, אני אגיד לכם למה, בנות, תקשיבו אותו, בנות, אני לא יודע, לא נעים להגיד לכם, אבל אין לנו מושג איפה הוא. לא באמת, אנחנו מחפשים, לא יודעים, אז אולי לא תצטרכו לזייף אורגזמה, נכון? יש את הקטעים האלה של בנות, כאילו, שאתם תמיד מתייעצות עם החברות למחרת, אני זייף אורגזמה, אני לא זייף, הוא רוצה שאני זייף, כדאי לי זייף, הוא יגיד לו, זה אכפת לו, אז בואו נגיד, אני אסגור לכם את זה אחת ולתמיד, פעם אחת תמיד, בשם כל הגברים, אני אומר לכם את זה, תקשיבו אותו בנות. אנחנו מבחינתנו, זיוף אורגזמה זה כמו זיוף דיסקים. על הזין שלנו. אני גמרתי, תודה רבה.